לכולם, קוראים לי תומר, אני בן 22 מרעננה. אני כבר אחרי צבא, לומד בישיבת ההסדר בעכו. אני מתנדב בעמותה שנקראת שער שוויון, בבית ספר קנדי בעכו. שלום, אני אלחי דיין, אני שחקן בשער שוויון, אורט קנדי, ואני בן 12. כמה זמן אתה בשער שוויון? אני כחודש וחצי. ומה החלום שלך? החלום שלי זה לשאוף ולהגיע להיות שחקן כדורגל גדול. מה אתה אוהב בשער שוויון? בשער שוויון אני אוהב את כל האווירה, את המאמנים, את המשחק, את הקבוצה. למה אתה רוצה להגיע בזכות שער שוויון? אני רוצה להגיע להיות שחקן גדול. מה אתה חושב על תוכנית שער שוויון? אני חושב שזו עמותה ממש מעניינת וממש תורמת לאווירה, ואני גם די התקשיתי בלימודים, ושער שוויון ממש עזר לי להתקדם ולשאוף להצליח. המטרה של שער שוויון זה בעצם להביא ילדים שיש להם אולי קושי במשפחה, אולי קושי בלימודים, קושי בסביבה החברתית שלהם, להביא אותם בעצם להיות בני אדם טובים יותר בזכות הספורט, בזכות הכדורגל. המטרה שלי בסופו של דבר, חוץ מהכדורגל, המטרה העליונה, זה בעצם להביא אותם להיות בני אדם טובים יותר.